ויבואו שני המלאכים, סדומו, בואי רבלות, יושב בשער סדום. וירלוט ויוקום נקרוסום וישטחו אפיים ארצו. והיום איננו אדוני אסורו אל אל ביסדכם ולין וברחצו רגליכם, והשכמתם והלכתם לדרככם, ויאמרו לו, כי ברחמנו נולין ויבצר בו מאוד, ויוסורו אלו, ויובאו אל ביסו, ויעש לו הם ישתה, ומצור סופו, ויאכלו, טרם ישקבו, ואנשי אוי, אנשי סדום, נוסבו על הביס, מנהר ועד זוקן, קולו מקוצה, ויקראו אלות, ויאמרו לו, איהו אנושים. אשר בואו אליך ועלי לא צייהם אלינו ונדעו שם. ויצא עליהם לא תפס חור והדלס סוגר אחרו. ויאמר על נוחה את הורהו הננו לי איש את עוונו. אשר לא יודעו איש או ציונו אסן עליכם ועשו לו הן כתוב עיניכם רק לו אנשים, אילה תעשו דבור, כי על כן בואו בצל קורסי שיא. ויאמרו גשו לו, ויאמרו רוחות בלוגו וישפוט שופט, עתו נורא לכו מיהם. ויפצרו בו איש בלוט מאוד, ויגשו לשבור אולס, וישלחו אנשים את סדום ויביהו אסלוט עליהם הבולסו וסדלס סוגרו וסו אנושים אשר פסח הבייס יקהו באסן וירים מקוטון ועד גדול ואילו למצוא הפוסח ויאמרו אנושים אלות עוד מלא חופו חוסון נבונך ובנושך ובכל אשר לוחו בוא עוצה מן המקום כי משחיסים אנחנו את המקום הזה, כי גדולו צעק עושם עץ פני עמונוי, וישלחנו עמונוי לשחסו, ויצא לאו, וידבר אל חסונו, ולא ונוסו, בנוסו. ויאמר קום, מוצאו מן המקום הזה, כי משחיס עמונוי עץו עיר. ויעיר כמצחק בעיני חסונו, וכמו השחר עולו, ויועל צו. המלוכים בלות לימור, קום. כך אס יש תחוב אס תאי בנוסח ונמצוס בן תיסופי בבו נויר ואיסממו ואי החזיקו אנושים ביודו וביד אשתו וביד שתה בנוסו וחמלה סמונו יולו ויוציאו ויניחו מחוץ לעיר ויהיר, ויוציאו מוסו החוצו. ויאמר עם עולת על נפשך, או אל תביט אחריך, ואל תעמוד בכל הכיכור. הוי מולת <מח> פנתי סופה, ויאמר לו תליהם, על נו אדונו הננו מוצו עבדו חן. בעיניך ותגדל חסדכו, אשר עושי סוי מודים לך היוסס נפשי ואנוכי לא אוכל אם עולת הורו פן תדבוקני הורו ומדיננו אוי רע זו סירובו לנו שמו והיא מצור אם עולת נו שמו הלא מצור היא וסכי נפשי